מחכים לתשובת חמאס כרגיל. יאללה, תמשיכו לקטוש אותם בשיפה, זה יקדם את התשובה. מקבץ קצר של התבטאויות של ראשי מערכת הביטחון לשעבר, מעורר לא מעט סימני שאלה, האם זו הייתה תפיסת העולם שלהם בזמן שהם קיינו בתפקידים הבכירים שלהם, ואם כן, איך לא שמענו את זה בפומבי, או שזה משהו שהתפתח בהמשך. ראש שבק לשעבר, עמי איילון, שהיה גם מפקד חיל הים בזמנו, לא כל כך מקורי, חוזר על דברים שאמר אהוד ברק בזמנו. הנה. הרשות הפלסטינית איננה גוף שמעודד טרור. הרשות הפלסטינית רואה את עצמה חיה לצידנו. יש לה הרבה מאוד בעיות, יש לה בעיות של יכולת משילות. אבל בסופו של דבר זה הגורם הלגיטימי של העם הפלסטיני, זה הגורם שאיתו אנחנו נצטרך ללמוד לחיות, זה הגורם שאנחנו צריכים לעשות הכל שהוא זה שבסופו של יום יתפוס את השלטון, את הרסן ברצועת עזה במקום ארגון חמאס. כמובן זה היה ראש שבק אחר לשעבר, נדב ארגמן, שטוען שטוען את מה שהוא טען, אני לא צריכה לפרש את דבריו. עוד ראש שבק לשעבר, כרמי גילון, בהתבטאות, ספק פוליטי, ספק הרבה יותר מפוליטית, הנה. ויש ימין שרוצה להשתלט על חיי כל אזרחי מדינת ישראל. באמצעי הבדוק והחזק מכולם, בדיוק כמו האחים המוסלמים במצרים, וכמו דאעש, וכמו חמאס, וכמו המהפכה האיראנית של חומייני, להשתלט על החיים כולם. וראש המוסד לשעבר, תמיר פרדו, התראיין ל-AP וטען, כך על מדינת ישראל. יש פה מדינת אפרטייד בשטח שבו יש שני עמים נשפטים תחת שתי מערכות משפט. יש מדינת אפרטייד. כן, וכאמור, עמי איילון, ראש שפק לשעבר, אמר את הדברים האלה. If you were a Palestinian living in the West Bank or Gaza, what would your view be of Israel? I would fight against Israel in order to achieve my liberty. טוב. כמו שאמרה, השם ישמור. ולמה הוא לא היה נלחם בירדן? למה דווקא בישראל? אבל באמת, לשמוע את הדברים האלה, אפשר לתלוש שערות באמת, מאיפה זה בא? מה, איך יכול להיות שזו דעתם? איך יכול להיות שאף אחד לא יודע את זה בזמן שהם בתפקיד? ואיך יכול להיות שאנשים האלה... לא, שאלה אם הם חשבו את זה כשהם היו בתפקיד ואיך זה השפיע עליהם. הם כנראה חשבו את זה גם. אני רוצה לומר איזה משהו חשוב, שאתה סמל או ממם, אתה בטוח שלמעלה כולם הכי חכמים והכי צודקים. כשאתה עולה למעלה בסולם הדרגות, אתה מבין שכולם אותם אנשים, לכל אחד יש את הדעות. זו דעתו 100%, הוא היה ראש שבק, ראש מוסד, סיים את התפקיד, הוא יכול להגיד מה שהוא אומר. מה שהוא אומר עכשיו לא יותר חשוב ממה שאנשים אחרים אומרים. צריך לקחת הכל בפרופורציות. עצוב לי שזה מה שהם אומרים, וצריך להתמודד עם זה ולא להתרגש יותר מדי. 52 אלופי משנה שמינה הרצי הלוי השבוע, קבע ל-20 שנים הבאות את מבנה מטה הכללי, לפי רוחו, לפי הבנתו. תודה. חמור בעיניי כל הדברים האלה, וחמור לא פחות שאותם אנשים שהיו עם הקונספציות של 6 באוקטובר הלשעברים, שהם בעצם היו ראשי אמן ורמטכ"לים לשעבר, חוזרים ומופיעים ואומרים את אותם דברים שוב ושוב. אז זה לא עניין, אני אגיד לך, הם משתמשים בהון הזה, בהון הפוליטי, הציבורי שלהם, כדי לנסות להשפיע. אגב, גם הוא לא אותו דברים. אני מסכים, רק שהציבור היום הרבה יותר חכם, הוא כבר בורר מה הוא קונה, מה הוא לא קונה, ואנחנו רואים את זה גם ברמה הבינלאומית. לומר את הדברים האלה בזמן מלחמה זה ממש הפקרות. לא, חלק דיברו לפני וחלק אחרי. חלק דיברו בזמן מלחמה. וגם מתקשר לאורנשטיין. זה מדהים לראות את זה, כי כל אחד עם שכל ישר. אוקיי. חושב. תודה, חבר.